אלמה זק איתנו, תגידו שלום. אני הזמנתי את אלמה כדי להקשיב יחד איתנו לשיעור בנושא הבדלים נפשיים בין גברים ונשים ומשמעותם. מה, אתם יודעים שבשעות הפנאי אני משלים תואר במוסד החינוכי היוקרתי המכינה הקדם צבאית בעלי. נכון, זה הייל של בני ישראל, ה-MIT של כל דתי. הסורבון של לובשי הסנדלים והדובון. ואתם יודעים, אתם יודעים שהמרצה האהוב עליי הוא הרב אליעזר קשתיאל. וכשהוא מעביר שיעור, זה עוד שיעור שמצא יאיר נאוראי, כשקשתיאל מעביר שיעור על הבדלים נפשיים בין גברים ונשים ומשמעותם, איך אפשר לפספס דבר כזה? אולי הוא ייתן בשיעור תשובה לשאלה למה אין שוויון? יש לזה סיבה למה אין שוויון. הזכרנו השבוע, אבל נסיים. באחד מבצעים שהיו בגוש קטיף, בשנים האחרונות, היה חדר לחימה של מטוסים ללא טייס, שאמורים לפגוע במחבלים. מפעילות, היו מפעילות של חדר הלחימה הזה. הן צריכות לדחות את הכפתור, שהכלי הזה, הכלי הלא מאויש הזה, יפגע במחבל. אבל הן קודם קלטו שהן באמת הורגות, פעם ראשונה בחיים, שהן באמת רואות שהטיל הזה הורג. הן התחילו לבכות. הן פתאום הבינו מה הן עושות, הן התחילו להזדעזע. והתברר שהם לא לחצו. והתברר שהם הכתיעו בכוונה. אתה לא מבין שאתה עושה טעות? זה לא מתאים לנפש שלהם. למה אתה עושה להם את זה? אתה יודע מי שהפסיד מזה הכי הרבה? זה הגברים. מי שהפסיד מזה זה לא אנשים. הגברים הפסידו. הגברים המפסידים הראשיים, כי יש פה מחבל שלא הרגו אותו. יש מחבל שלא ירו עליו. כי זה לא מתאים לה להרוג, היא לא בנויה לזה. היא לא בנויה להרוג, מה לעשות? בוא ניתן לה 5 דקות בחדר סגור איתך, נראה אם היא בנויה להרוג או לא בנויה להרוג. מה זה? פעם ראשונה הבינו שהכפתור הזה שהן לוחצות עליו הורג, הן הזדעזעו ולא לחצו על הכפתור, הן לחצו על הכפתור והחטיאו בכוונה, וזה מבן אדם שכל כמה משפטים לוחץ על כפתור סתם! תראו! מטוסים ללא טייס, שאמורים לפגוע במחבלים. אתה יודע מי שהפסיד מזה הכי הרבה? זה הגברים. כי יש פה מחבל שלא הרגו אותו. היא לא בנויה להרוג, מה לעשות? תעזוב פה את הכפתור המסכן הזה, קשתיאל, אתה נראה כמו בובה מדברת ממש מבאסת. רוב הרובות שלוחצים עליהם אומרות, I love you, ואתה מה? נשים נחותות וגם תפסיק לגעת בי, ההומו. חוץ מזה, איך אתה יודע שהן הכתיעו בכוונה? אולי הן פשוט זורקות טילים כמו בנות? סליחה? זריקת סבתא כזאת. נכון, איזה רגע זה שהטיל בא אליך מלם. שרוצים להדיר נשים ממטוס ללא אנשים. יוני, שם אתה רוצה שהם לא... אין, די, אין פה אנשים. שבי על התנף. ממש. אם אני כל כך נעלבתי מהקטע הזה, תחשבו כמה התבאסה יעל שסתם תקעה יתד בראש של סיסרה. נכון. בואו אני אגיד לכם מה הבעיה עם הסיפור של קשתיאל על מפעילות כטב"מים שהזדעזעו ובכו כשהן הבינו שהכפתור הזה ששמו להן ביד הורג, ולכן הן סרבו ללחוץ או הכתיעו בכוונה. זה לא קרה. כל השבוע חיפשנו, דיברנו עם הצבא, זה לא קרה. אנחנו מצאנו סיפור על קצינה מפעילת מזלטים שקיבלה עוד מצטיינת רמטכ"ל. מצאנו קצינה בסוללת פטריוט שירתה מזלט, כטב"ם סורי שחדר לישראל. מצאנו 3 תצפיתניות שבצוק איתן קיבלו על התפקוד שלהן מאלוף הפיקוד אות הערכה. אולי זה היה סתם מבחן לראות אם הן בוכות מהתרגשות. תסתכל רגע, עוד דבר, קשתיאל. מה זה הקשקוש הזה שאמרת, מי שהפסיד מזה שאנשים לא הרגו את המחבל הם לא אנשים, אלא הגברים? כי מה? מה ההיגיון? המחבל הזה דוקר רק אשכים? הוא יורה רק בגרוגרות? החיילות לא הבינו שהכפתור הזה מפעיל מזלט שהורג אנשים עד שהם לחצו עליו. נכון, קשתיאל, עד אז הם חשבו שזה מייבש שיער. סליחה, מייבש פאה, הכפתור הזה. הדברים האלה של קשתיאל הם כל כך מעליבים נשים ואנשים עם מוח בכלל שאין מה להתייחס אליו ברצינות. כל מה שאפשר לעשות זה להעליב אותו בחזרה שידע איך זה מרגיש, ואנחנו חשבנו איך לעשות את זה. השפה שלנו היא הרי הומור, והבדיחות הכי מעליבות, הכי פוגעות, זה ידוע, הן בדיחות אמא שלך. מכירים, אמא שלך כל כך שמנה, אמא שלך כל כך... מה שבאנגלית נקרא your mama jokes, רק שאז אנחנו הבנו
אנחנו לא נצליח להעליב את אימא של קשתיאל יותר ממה שהוא העליב אותה ואת כל הנשים בעולם. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעליב את קשתיאל על ידי בדיחות אימא שלך הפוכות. אנחנו נגיד לו כמה אימא שלו מוצלחת. הזמנו את אלמה וזאת הרשימה שלנו בדיחות אימא שלך שמתאימות במיוחד לרב השובניסט ושונא אנשים קשתיאל. נתחיל בראשונה. אימא שלך כל כך חכמה שהסיבה היחידה שיצאת ככה היא שאתה לא מאמין בגנים. זה נכון, זה נכון. מספר שתיים. אימא שלך כל כך יפה שצריך שני מכלי ספרי רק כדי להפוך תמונה שלה לצנועה. אפשר לראות לו מה זה. מספר שלוש. אמא שלך היא כל יכולה, היא מסוגלת לברוא אבן שהבן שלה לא יכול להרים ולזרוק על הומואים. אל תתעסק איתנו, קשתיאל. מספר ארבע. אמא שלך מדענית כל כך טובה ופורצת דרך, שהיא ילדה ניאנדרטל רק כדי להוכיח שהאבולוציה עובדת לשני הכיוונים. עשר בדיחות אימא שלך שמתאימות במיוחד לרב השובניסט ושונא אנשים קשתיאל מספר חמש. אימא שלך לוהטת כמו אש. בגלל זה כשנולדת היא שווה את כל החמצן שהיה בחדר ולא נשאר כלום למוח שלך. לא באמת, אבל הוא התחיל. מספר שש. אימא שלך כל כך מודרנית שהיא כל היום נכנסת לאתרים באינטרנט ואפילו לא זוכרת לנשק את המזוזה בכניסה. מספר שבע. אמא שלך היא אשת העולם הגדול, היא דוברת עברית, אנגלית ויידיש. בגלל זה יצא לה בן שהוא גם פח, גם דושבר, וגם אגרויס השמו. לכאורה. מספר שמונה. אמא שלך ספורטאית גדולה והיא יכולה להיות שוערת נבחרת ישראל. היא תפסה אותך 3 מתוך 170 הפעמים שנפלת במדרגות. מספר 9. אמא שלך היא הטייסת הכי טובה בעולם. רק חבל שהחברים שלך מקימים אותה מהמקום כל הזמן, כי היא מתעקשת לשבת ליד טייסי המשנה. ולסיום. ולסיום, בדיחות אמא שלך שמתאימות במיוחד לרב השובניסט ושונא אנשים קשתיאל מספר 10. אמא שלך יכולה להפעיל מזל"ט כל כך טוב, וכנראה שמשהו מזה עבר גם אליך, כי אני הבנתי שבישיבות שלכם הרבנים אוהבים לשחק עם ג'ויסטיק. אוקיי, אלמה, תודה רבה. תודה רבה לאלמה זאת. Thank you.